תפילת האבן בכותל המערבי במוצאי תשעה באב, מה זה מרמז לנו, מה הולך כאן, אחרי פניות רבות שפנו אלינו שרוצים לדעת את הדברים. אז קודם כל צריך לדעת כהקדמה, המדרש אומר במדרש רבה בשמות רבה בפרשה ב' שמעולם לא זזה השכינה מכותל המערבי. כלומר, גם שנחרב בית המקדש, עדיין יש לנו שריד בית מקדשנו, שזה הכותל המערבי. למה זה נקרא הכותל המערבי? לכאורה זה בצד מזרח. אז למה זה נקרא כותל המערבי? אלא כלפי בית המקדש, הרי בית המקדש היה אחרי הכותל המערבי, אז כלפי בית המקדש זה נקרא צד מערב, לכן זה נקרא הכותל המערבי, ולכן כשעושים קבלת שבת בערב שבת, מה עושים? פונים לצד מערב. למה? כי אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא